קשה מאוד להיכנס, הגיש שטראוס עמד בפינה, היה חייב להוריד לאברג'יל. גוטיירס, טוטואנה, פנימה! תגובות מאוד איטיות של באר שבע, הכל עובר לידם. תראה מה טוטואנה עכשיו עושה למטיץ'. איזה שער! להתחמם. בלסטרה, עכשיו גילי ורמוט מול מטיץ', מוציא את זה לאמצע, והנה השלישי! הוא יודע שהסיכוי של הפועל באר שבע לעוד עונה בליגת העל פחות מקלוש. טוטואנה, זהו אנדרי, וזה הרביעי! אוליברה, עכשיו הכדור אצל מינטואן, ההגבהה, והנה הכדור הזה בפנים. את סומבו, בועט! איזה שער! והכדור אצל עובד, אדרי חופשי בצד שמאל, ואדרי מקבל את הכדור, ועובד שם! עושה!